מעולה, הנה זה עלה. אז שבוע שעבר לא הספקנו לגעת בזה, וזה, יש פה הרבה חבר'ה שדיברתי איתם על זה בפרטי, על מה שקרה. אנחנו, מי שנמצא כאן, לא לשלוח עכשיו שאלות. בסדר, בצ'אט לא לרשום בקשה שאלות עכשיו, לשמור את זה לאחר כך. חבר'ה שבאמת דיברנו כאן בפרטי, אני, מה שאמרתי לכם בפרטי אני גם אומר פה. אנחנו קודם כל, מי שלא יודע, אנחנו מדברים כאן על כנס של אנשים ומחשבים, אנשים ומחשבים, הכנס שאני השתתפתי בו, למי שראה שרציתי שם ללינקדין לסטארט-אפים, אמרתי שם ככה כמה מילים, על האסטרטגיה לסטארט-אפים, בנוכחות שלהם בלינקדין. הכנס הזה לפני 3.5 חודשים, מה שקרה שם, טוב, בואו נראה רגע את הפוסט, אז אנחנו רואים פה את התמונה שצולמה, כמו שאתם יכולים לקרוא, פאנל בכירי החדשנות בעולם הקמעונאות, לא מצאו אישה אחת בישראל להשתתף, חוץ מהמנחה, הנה ליאור כותב חוץ מהמנחה, כן נכון? אנחנו הצרכניות הכי גדולות בישראל, אולי נעזור למארגנים למצוא אותם, שלא יביחו את עצמם שנה הבאה. המלצות סימן שאלה, אגב זה פוסט שעלה בכל הרשתות. נכון, זה אומנם פוסט שמים בלינקדין, גם שהוא, רק שהוא עלה גם בפייסבוק, הוא עלה גם בטוויטר. פה כמובן אנחנו לא מפרסמים מי העלה את זה. בסדר, וגם הפרטי לא לשאול אותי. אני לא אגיד. מה שקרה זה אותה אחת שצילמה את זה, פגשתי אותה בכנס. אוקיי, פגשתי אותה בכנס, והיא צילמה את זה. בסדר, והעלתה את הפוסט בכנס. זאת אומרת, זה פוסט שיוצא מנקודת הנחה של, אנחנו עוד שנייה, תמיד אני חוזר לנקודה של אנחנו חייבים לעלות פוסט שמקדם אותנו. נכון, אתם יודעים, אני תמיד מדבר על זה, לעלות פוסט שמקדם אותנו, לעלות פוסט עם מטרה מסוימת, אין דבר כזה פוסטים בלינקדין סתם, אני תמיד מדבר על זה, אז זה נקודה שאני אתייחס אליה. פשוט אני רוצה רגע להסביר את הלך הרוח, כי לפעמים קצת היד קלה על ההדק. בסדר? באותו יום שזה הפוסט הזה עלה, שקיבלתי צילום מסך ושלחו לי את זה, ורצו עוד אז שאני אדבר על זה. בסדר, חבר'ה, רצו פה שאני אדבר על זה. לא דיברתי, רק דיברנו ככה בבא פרטי. אז נגיד על זה עכשיו כמה מילים. מה שקרה זה שהיא צילמה את זה, חרה לה שאין פה נשים, כאילו מנקודת הנחה, יוצאים מנקודת הנחה שעל ההתחלה צריכים לחפש קודם כל נשים. בסדר, זאת נקודת ההנחה. לא נגיד אם נכון או לא נכון, זאת נקודת ההנחה. אין פה, חברים, אין פה נכון או לא נכון. יש אותו נקודת ההנחה. עכשיו, מה שקרה בעצם, אנחנו היינו בכנס הזה, מארגן הכנס היה שם, בסדר, פלי, למי שמכיר, היה שם בכנס, כל מי שעוזר לארגן, היו שם מאוד נגישים, נגישים מאוד, ברמה שהם מסתובבים עם כולם. והכנס הזה מלא, אם עכשיו למשל, זה היה משהו סיסטמטי, שבכל כנס שלהם אין נשים, בסדר, פה המנחה היא זה, אם זה היה משהו שהוא קורה כל הזמן, אז בסדר, אפשר, יש פה הרבה חבר'ה שציינו את העובדה הזאת, אז חד משמעית לא, בסדר, הם תמיד משלבים נשים, פעם אחת קרה שבפאנל אחד הייתה מנחה, ומשתתפים גברים. בסדר, זה מה שקרה. היה אפשר, באמת, חבר'ה כמו פה טענו, היה אפשר ללכת לפלי, מדבר איתו, להסביר לו זה, ואם זה היה קורה שוב, אז מעלים או מאיימים להעלות דבר כזה. זה משהו שעשה נזק. למארגני הכנס של אנשים ומחשבים פגעו בפרנסה. בסדר, זה מה שהפוסט הזה עשה. והנה, זה למשל תגובות, אומנם בפייסבוק, בושה, פשוט בושה, ממש מבייש, רותחת מעצבים, פרסמתי בכל הרשתות, בסדר? על זה אנחנו מדברים. היד קצת קלה על ההדק. עכשיו, לגבי השאלה, וזו השאלה שחבר'ה פה, הנה, כולם פה שואלים, האם זה מקדם את המטרה? במקרה הזה כן. יש סרטון של פוסט שיימינג בלינקדין בגלל תגובה. תראו, זה עלה לערוץ, מי שלא היה איתנו אז, תראו את זה, זה בערוץ. בסדר, ניתן לראות. שם זה לא השיג שום מטרה. כאן זה השיג מטרה, אז במקרה הזה הפוסט מוצדק. בסדר? אותה אחת שהעלתה את הפוסט, זה קידם אותה. בסדר? ולכן השיגה את המטרה. אם אני הייתי מעלה זה כבר שאלה אחרת, או אם באמת כל אחד פה חבר'ה פחות מתחברים לזה, אז אולי אתם לא הייתם מעלים את זה, והייתם מחפשים דברים אחרים לעלות, זה גם בסדר. זהו, אני מקווה שמיצינו, הלאה לנושא הבא.